סייבר. השאלה האמיתית היא לא אם הארגון שלכם יעבור תקיפת סייבר, אלא מתי, ואם תהיו מוכנים. שלום, שמי פרופסור אריה גביוס ואני דיקן הפקולטה למנהל עסקים. בואו ללמוד אצלנו תואר שני במנהל עסקים, בהתמחות ניהול סייבר שנבנתה במיוחד בשבילכם. הידעתם שבכל 3 שניות מתחוללת תקיפת סייבר נגד המדינה? כולם מבינים שלימודי סייבר הם העתיד. בעצם, העתיד כבר כאן. אצלנו תלמדו את נושא הסייבר בכל ההיבטים הקריטיים. ההיבט המשפטי, ההיבט הפורנזי, ההיבט הטכנולוגי, התקשורתי, הכלכלי וכמובן הניהולי. הסטודנטים בתוכנית יתרגלו בסימולטור ייחודי לתקיפות סייבר שפותח על ידי אלטה את כל ההיבטים הנלמדים בסייבר ויחוו בזמן אמת את החוויה. במהלך התואר תכירו את עולם הסייבר, הכלים המצויים בו, הסכנות, כיצד נערכים לסיכונים ומצמצמים אותם. הניהול בשגרה ובעיתות משבר, ההשלכות המשפטיות, הכלכליות, הרגולטוריות ועוד. התואר מתאים למנהלים מתחומים שונים ומגוונים, ומקנה את כל הידע המקצועי, הקריטי והאפקטיבי בנושאי הסייבר. הקריה האקדמית אונו מציעה תוכנית יחידה מסוגה של תואר שני בלימודי מנהל עסקים בהתמחות סייבר, באמצעות המרצים הטובים ביותר המכשירים את מנהלי העתיד.